אנדומטריוזיס היא מחלה גניקולוגית שבה ניתן למצוא תאי רירית רחם מחוץ לרחם באזורים שונים בגוף. היא יכולה לגרום לתסמינים קשים, בעיות פריון ופגיעה באיכות החיים. מה הם הגורמים למחלה ומה הם מאפייניה העיקריים? התשובות בסרטון הבא. אנדומטריוזיס זאת מחלה שפוגעת בנשים בגיל הפוריות. מדובר במצב שבו תאים שדומים לתאי רירית הרחם, שנקראים באנגלית אנדומטריום, נמצאים מחוץ לחלל הרחם. בדרך כלל מדובר על הבטן והאגן. ומרגע שהם מגיעים לסביבה הלא טבעית, הם בעצם יוצרים איזשהו תהליך דלקתי, ומפות הדלקת הזאת יכולים לבצר הידבקויות בין האיברים השונים, אם זה הרחם, השחלות והמעיים בעיקר. ומעבר להידבקויות יכולים להיות ציסטות בשחלות שנקראות אנדומטריומות, ויכולים להיות גם נגעים עמוקים במחלה. לתאים האלה יש יכולת לחדור לרקמות, הם יכולים לחדור לכיוון של פוחית השתן, או למעיים, או לחלק האחורי של הנרתיק. ובעקבות כל התופעות האלה יש מגוון של סימפטומים שמופיינים, בעיקר סימפטומים שמופיעים בזמן המחזור או שהם מוחמרים בזמן המחזור החודשי. מדובר במחלה די שכיחה, סך הכל 8-10% מהאנשים בגיל הפוריות סובלות כנראה מאנדומטריוזיס. השכיחות בעולם היא פחות או יותר אחידה, כך שגם בישראל כנראה שמדובר על אותם מספרים. עד היום למעשה נעשו הרבה מאוד מחקרים כדי לנסות להבין מה מקור המחלה. אין לזה תשובה ברורה, יש תיאוריות שונות שיכולות להסביר באופן חלקי חלק מהצורות של המחלה. למשל, תיאוריה אחת שמדברת על מעבר של תאים מחלל הרחם דרך החצוצרות אל האגן, והתאים האלה פשוט מתיישבים ונדבקים מכל מיני אזורים ואז מתחילה להתבצר הדלקת. תיאוריה אחרת מדברת על זה שבעצם אותם תאים שנמצאים באופן טבעי בחלל הבטן, בגלל השפעות של הנוזל הוויסטי, בעצם עוברים טרנספורמציה והופכים להיות תאי אנדומטריוזיס. אבל יש גם אנדומטריוזיס במקומות יותר מרוחקים, מחוץ לבטן ולאגן, למשל בקרומי הריאה ובמוח, ואז במקומות האלה בעצם כנראה שהתאים מגיעים דרך מערכת הלימפה והדם, מתיישבים שם ויוצרים את הנגעים של המחלה. מבחינת גורמי סיכון, אנחנו יודעים שיש קשר גנטי. נשים שיש להם אנדומטריוזיס, בעצם יש סיכון של פי 6-7 של קרובי משפחה מדרגה ראשונה, כמו אחות או אמא, יחלו גם במחלה. גם נשים שסובלות מתופעה של מחזורים שמתחילים מגיל צעיר, או נשים שאין להם ילדים, הם בסיכון מוגבר לאנדומטריוזיס. מדובר סך הכל במחלה שפירה, אפשר לטפל בצורה טובה וחשוב מאוד לנסות להגיע להבחנה כמה שיותר מוקדם. ידוע שבאנדומטריוזיס, ככל שמטפלים במחלה מגיל יותר צעיר, אפשר למנוע את כל הנזקים שנוצרים באגן, ועל ידי כך להפחית את הסימפטומים שיכולים להיות קשורים לאנדומטריוזיס, וגם בעיות פוריות שגם יכולות להופיע בעקבות המחלה.